צהריים טובים. הנושא הוא ענק ומורכב, אני לא יודע איך עושים את זה בדקות הספורות שקיבלתי, ננסה לעשות משהו. המילה שמופיעה הכי הרבה בשיח הציבורי בתחום הזה היא המילה ריכוזיות, וגם מהר מאוד עוברים למספרים, וזה גבוה מדי, זה נמוך מדי בהשוואה לארצות הברית, בהשוואה לאירופה וכו'. זה לא שריכוזיות היא לא בעיה, אבל בעיניי ריכוזיות היא אחת התוצאות של תופעה אחרת שהיא שורש הבעיה ובה צריך להתמקד. וזו תופעה שקשורה כמובן למבנה השליטה בתאגידים עסקיים, ובמיוחד אני מתכוון למבנה הפירמידלי. מבנה פירמידלי בתמצית זה מבנה שבו יש מספר שכבות בחברה, כאשר שכבות, נאמר, בראש הפירמידה שולטות בחברות אחרות, אלה בשרשרת שולטות בחברות אחרות, וכן הלאה וכן הלאה. וגם אם ראש הפירמידה היה רוצה שבכל שלב ושלב של הפירמידה הוא יחזיק 51%, היינו מוצאים שכבר בשלב הרביעי הוא לא צריך להשקיע יותר מאשר 6.3% כדי לשלוט. מפה מתחילות הבעיות שאני רוצה לדבר עליהן, ואלה הבעיות שבמבנה הפירמידלי, שם הבעיה. ואני אקדים ואומר שמחב איזה בעיה מבנית בשליטה, אז הממדים לא חשובים. אמרתי כבר פעם ואני אחזור על זה גם עכשיו, אפילו אם הייתה פירמידה אחת, היא הייתה מטרידה אותי, כי במבנה שלה יש בעיות. ריכוזיות היא אחת התוצאות שלה, אבל לא התוצאה אולי אפילו הכי מרכזי. ובכן, נתחיל בנקודה הראשונה שחשובה. אחד הדברים שמייעלים את השוק זה היכולת להשתלט על חברות אחרות. הרבה פעמים אומרים לי, תראה, מה אתה מוטרד מזה שבשכבה הרביעית של הפירמידה, ראש הפירמידה שולט באמצעות 6% השקעה. יש הרבה חברות במדינות אחרות בעולם שנשלטות אפילו על ידי השקעה של 3%. נכון, אבל אז יש הרבה מאוד מניות צפות בשוק וניתן להשתלט על החברה. היכולת להשתלט על החברה זה כלי מאוד חשוב מבחינת היעילות הכלכלית. אם יש למשל ניצול לרעה של השליטה, היכולת להשתלט עליה יכולה לשפר את זה. אם יש ניהול בלתי יעיל של החברה, היכולת להשתלט עליה יכולה לשפר את זה. אבל אם בפירמידה אתה מחזיק בכל שלב 51% מהחברה שמתחתיך, אין פה בעצם יכולת של טייק אובר, אין פה בעצם יכולת של השתלטות ונפגעת היעילות, ובוודאי גם פתוחה הדלת לניצול לרעה של הכוח. אגב, אם אנחנו מדברים על ישראל, גם לא צריך להחזיק 51%, אפשר להחזיק פחות מזה כדי שלא תהיה אפשרות לטייק אובר, מהסיבה הפשוטה שחלק גדול מהמניות החופשיות הם בידי המשקיעים המוסדיים, קופות הפנסיה וכדומה, שלהם ממילא אין רצון לנהל חברות ולהשתלט עליהם, ההחזקה שלהם במניות היא החזקה פיננסית בלבד, כך שגם אם תחזיק פחות מ-51%, היכולת של אחרים להשתלט על החברה היא, גם אם אתה מחזיק 40% או 35%, היא קשה ביותר. כך שזאת בעיה אחת. עוד נקודה. למעשה במבנה הזה גלום מצב מאוד בלתי רצוי של זכויות הצבעה לא שוות. עד 1990 הייתה במדינת ישראל האפשרות להנפיק מניות עם זכויות הצבעה שונות, כלומר כאלה שיש להם זכויות הצבעה עודפות ואחרות עם זכויות הצבעה נחותות. ב-1990 חוקק חוק שאינו מאפשר יותר זכויות הצבעה שונות. אבל למעשה זה מה שהפירמידה עושה. ראינו לדוגמה שבאמצעות השרשרת הזאת ראש הפירמידה יכול לשלוט בשלב הרביעי של הפירמידה בחברות באמצעות השקעה של 6% בלבד. זאת אומרת בעצם דה פקטו יש פה זכויות הצבעה לא שוות, זה לא דמוקרטי בעיניי, זה לא רצוי בעיניי, וזה גם מייצר בפוטנציה את כל בעיות היעילות שדיברתי עליהן קודם לכן. נקודה נוספת. בעצם הפירמידה מאפשרת לראשה לשלוט בהון גדול מאוד באמצעות הון קטן. אנחנו יודעים ששני הממדים החשובים ביותר בהחלטות עסקיות הם תשואה וסיכון. במצב הזה בעצם ראש הפירמידה ככל שיורדים למטה בפירמידה, בהחלטותיו יותר מסכן כספם של אחרים מאשר את כספו שלו. ברור שבסיטואציה כזאת הנטייה ליטול סיכונים גדולים יותר מאשר רצוי ליתר המחזיקים בחברה הולך וגדל.
שוב אני מדבר על בעיות עקרוניות, אני אצטט גם כמה מחקרים על המידה שבה הם מתבטאים. דבר נוסף שאנחנו רואים בפירמידות, במחקרים שנעשו במדינות אחרות, שהנטייה למנות קרובים, שהם לא בהכרח מוכשרים כמו אלטרנטיבות אחרות בשוק, היא גדולה, משום שמה שחשוב לך במיוחד, שאותם אנשים שאתה ממנה יבטיחו את שליטתך. גם מנגנון הורשה קיים בפירמידות, אנחנו מדינה צעירה, עדיין לא ראינו את הדברים האלו, אנחנו בתחילת הדרך לראות אותם, אבל במחקרים שנעשו למשל על מדינות דרום מזרח אסיה מצאו שככל שמשקל היורשים בבעלות גדול יותר, קצב הצמיחה של החברות האלה קטן יותר. עוד בעיה שמוצאים במחקרים, אמרנו שמבנה הפירמידה בנוי כך שבראש הפירמידה יש למחזיק השקעה גדולה, וככל שיורדים לשלבים נמוכים יותר בפירמידה ההשקעה שלו קטנה יותר, אבל השליטה שלו היא גדולה. אבל רווח כמובן עושים מההשקעה ולא משליטה. אחת הבעיות שקיימת ומדברים עליה בספרות וגם נמצאה במחקרים היא בעיה שמכונה בספרות הכלכלית טאנלינג. לראש הפירמידה כדאי שיעבירו כמה שיותר רווחים מתחתית הפירמידה כלפי מעלה. כי ככל שהרווח נדחף יותר כלפי מעלה, שם חלקו גם בהון גדול יותר, אזי הוא ייהנה מרווח גדול יותר. ובעצם יש פה במידה מסוימת עושק של החברות שנמצאות בשכבות התחתונות. איך עושים את זה? אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים. למשל, תחשבו על סיטואציה שבה, נגיד, החברה בשלב עליון של הפירמידה קונה תשומות מחברה שנמצאת מתחתיה. אם היא תקנה את התשומות האלה במחיר זול יחסי, אז יותר רווח יעבור כלפי מעלה. ולהפך, אם חברת התשומות נמצאת מעל החברה שמשתמשת בהן, אם ימכרו לה את התשומות במחיר גבוה יחסי, אז שוב עבר רווח כלפי מעלה. אפשר לעשות זאת גם באמצעות עברת דיבידנדים וכדומה. עוד דבר שנמצא במחקרים לגבי פירמידות, שהביצועים רעים יותר ככל ששיעור ההשקעה של השולט בחברה קטן יותר. זאת אומרת, דיכוטומיה שבה יש שליטה, אבל ההשקעה עצמה היא קטנה יותר, מניבה ביצועים פחות טובים. ואם, אגב, גם במחקר שנעשה בישראל, על ידי קוסנקו מבנק ישראל, אחד הממצאים של המחקר זה שהשתייכות לקבוצה עסקית בישראל יש השפעה שלילית על ביצועי החברה המשויכת לקבוצה. נעבור עכשיו לנקודה של הריכוזיות. ריכוזיות יכולה לנבוא מכל מיני דברים, אבל דבר אחד כן ברור, שאם יש מבנה פירמידלי, זה ידחף לריכוזיות יותר גבוהה, משום שבמבנה הפירמידלי אתה יכול באמצעות השקעה קטנה יחסית לשלוט בהון גדול יחסית. ואני חושב שאותם מספרים שראינו על הריכוזיות בישראל, לראשונה פורסמו במחקר של קוסנקו שציינתי קודם, היא במידה רבה להערכתי נובעות מכך. אם רק לצטט שניים מהמספרים שלו, 10% מהמשפחות שולטות ב-30% מערך השוק של המניות הנסחרות בבורסה, ו-20 משפחות שולטות ב-50% מערך השוק של החברות בבורסה. אגב, המספרים האלה לא כל כך יוצא דופן, אם משווים אותם למדינות שבהן יש פירמידות, אירופה ובמיוחד אסיה, ששם יש הרבה יותר פירמידות, אבל יש מספר אחד שכן שונה בהקשר הזה. צריך לעשות את ההבחנה בין קונגלומרט לבין קונגלומרט פירמידלי. מספר המשפחות ששולטות בקונגלומרטים בכלל, כפי שאמרתי, אינו יוצא דופן בישראל, בהשוואה נאמר למה שאנחנו רואים באירופה ואסיה. אבל אם אנחנו נסתכל על השליטה בקונגלומרטים פירמידליים, פה אנחנו נמצא, כן, הבדל מאוד גדול. מספר החברות ששייכות, אחוז החברות ששייכות לקונגלומרטים פירמידליים באירופה הוא 10%, באסיה 48% ובישראל 80%. עכשיו, לריכוזיות גדולה, אם היא קיימת, ופתחתי בתחילת דבריי שיש ויכוח על המספרים, זה גבוה מדי, זה נמוך מדי, הרי אין לנו מספר קסם שיאמר מעבר לזה אנחנו עוברים איזה רף אדום. ברור שיש פה איזושהי רציפות, אבל ברור שאם אנחנו בכל זאת משווים את המספרים, בוודאי שהריכוזיות בישראל לא קטנה,
גם בהשוואה, גם בהשוואה למדינות אחרות, ולריכוזיות לכשעצמה יש כמובן לא מעט בעיות. כי מה זה אומר ריכוזיות? שמספר המחליטים בסקטור העסקי הוא קטן, ובעיניי מחליטים זה בעצם כמו תיק השקעות. כאשר אנחנו רוצים לצמצם סיכום בתיק ההשקעות שלנו, אנחנו מפזרים את הנכסים, את ההון שלנו בין הרבה נכסים. כך גם בהחלטות. ככל שיש פיזור רב יותר בין הרבה מחליטים, הסיכום של המשק קטן יותר. אז ברור שככל שהריכוזיות גדולה יותר, הסיכום שנגזר מקבלת החלטות על ידי מעטים הוא סיכום גדול יותר. אגב, באחד המחקרים שנעשו יש סרווי מצוין בג'ורנל אוף אקונומיק ליטרצ'ר, שאני מאוד ממליץ לכם לקרוא, שמסכם הרבה מאוד מחקרים בתחום הזה. אחד מהם מראה שיותר מאחד, שבמשבר שהתרחש ב-1977 ו-8 נפגעו בעיקר באסיה מדינות שבהם יש הרבה מאוד חברות החזקה שנשלטות על ידי משפחות מעטות, ואם לציין את שמות המדינות במפורש, קוריאה, אינדונזיה ומלזיה. ריכוזיות גם מקילה על מלחמת מחירים תורפנית, כמו שאנחנו קוראים. מדוע? מה אתה עושה במלחמת מחירים תורפנית? אתה מוריד את המחיר, מקווה מאוד שחברה שהיא בודדת, שזה העיסוק היחיד שלה, תתקשה לעמוד במצב, ובשלב כזה או אחר, אם היא לא תעמוד במצב, היא תפרוש מן המשחק ותותיר לך את המגרש. ברור שקונגלומרט גדול, אגב, בין אם הוא פירמידלי וגם אם הוא לא פירמידלי, אורך הנשימה שלו הרבה יותר גדול. היכולת שלו לנהל מלחמת מחירים מהסוג הזה היא הרבה יותר טובה. ולכן כאשר הריכוזיות היא מאוד גדולה, יש גם חשש לפגיעה בתחרות. נקודה נוספת, אני אניח לקו הזה, יש עוד הרבה מנגנונים שאפשר לדבר עליהם בהקשר של הפגיעה בתחרות, כי אני רוצה, אם מותר לי, עוד נושא אחד שהוא בעל חשיבות אדירה. במיוחד מטרידים אותי קונגלומרטים בכלל, שיש בהם שילוב של מוסד פיננסי, ובוודאי אם הם פירמידליים. נושא אגב שנדרשנו לו בהרחבה כבר בתחילת שנות ה-90, הוקמה אז גם ועדה בראשות מי שהיה אז מנכ״ל האוצר, דוד ברודט, גילוי נאות הייתי גם חבר בוועדה הזאת, ובסופו של דבר הוועדה הזאת אסרה על שליטה של בנקים בתאגידים ריאליים. אבל אותן בעיות שקיימות בשליטה של בנקים בתאגידים ריאליים, גם אולי לא באותה עוצמה, אבל ברמה העקרונית, קיימות גם כאשר אנחנו מדברים על הכיוון ההפוך. קרי, שליטה של תאגידים ריאליים בבנקים, והבעיות האלה חמורות במיוחד עם המוסדות הפיננסיים שמשולבים בקונגלומרט, הם בענף לא תחרותי, נאמר, או תחרות בין מעטים, כפי שאכן קיים בשוק הפיננסי הישראלי. בעיות כאלה יכולות להתבטא קודם כל בהעדפות אשראי כמובן לחברה שנמצאת בתוך הקונגלומרט, בעיות שיכולות להיות במצבים כאלה, שוב אני אומר, אלה בעיות פוטנציאליות, לא בהכרח מתממשות. אגב, בזמנו בוועדה אנחנו בדקנו את זה ומצאנו שהייתה העדפה על ידי שני הבנקים הגדולים, הייתה העדפה בהקצאת אשראי לחברות שהיו מצויות באותו קונגלומרט. יכול להיות ניצול של מידע פנים, הרי בסופו של דבר הרבה חברות מקבלות אשראי מבנק או בקשרים פיננסיים עם מוסדות אחרים, גם כאשר מדובר על קופות פנסיה שהרי משקיע במניותיהם ובאגרות החוב שלהם. מידע פנים כזה יכול להיות מנוצל לרעה אם הוא עובר לחברות הריאליות שבקונגלומרט. ואפשר להמשיך ולמנות הרבה מאוד בעיות שנובעות משילוב של מוסד פיננסי ותאגידים ריאליים, במיוחד במקרים שבהם התחרות היא לא תחרות מושלמת. אני חושב שחרגתי מזמני, ולמרות שאני בטוח שאתם רוצים לשמוע גם מה אני חושב על פתרונות, אז אני אעשה את זה בהמשך. תודה.